מסיבת סיום 2024, מחזור קכ"ח. יום ראשון הגיע והפנימיה נפתחת, כל החניכים נכנסים לכאן בנחת. איפה השמיניסטים? איפה את שוב צורחת? פנימיה הם עוד לא הגיעו, אבל זה בסדר. גם ככה ב-11 מתחילים את הבית ספר. הם הגיעו איתכם, הם פה, תורידו את הסוודר. פנימיה אצלנו בפנימיה שמיניסטים זה המלצה, אבל שהם מגיעים יש פה אחלה אווירה. אצלנו בפנימיה פריסות ערב בדחוף, החניכים פה בטירוף, גורמים לכם עכשיו לעוף. כל שמיניסט אלוף כי באנו מיכאלי, יוני, נטע, חי בלטי. וואלה ככה זה אצלנו. בתיות, שילה, תמה, רודי, אביי. וואלה ככה זה אצלנו. נגר ואגב, רמטין לא מגיע אף פעם, תדקלמו את הפתגם. כי וואלה ככה זה אצלנו. אוי ואבוי, איפה כל המדריכים? כל הזמן יש מחליפים, המדריכים במילואים. וואלה אני לא רגוע, השינשין פה על הפעילות חושב איך הוא אוהב. השינשינים פה להוסיף כאן את הצבע. לא תראו פה את השמיניסטים מתעוררים בשבע. כל אחד פה מנסה לשחק אותה אחראי, אבל בתכלס רק שומעים את הנחירות שלך. שילה דדי עושה פריסה של גבינה לחם וטונה, במלחמה על כל הפנימיה הייתה ממונה. לא בטוח אם זה שינשין או שזה מדריך, כל שמיניסט פה הוא נשיא. אצלנו בפנימיה שמיניסטים זה המלצה, אבל שהם מגיעים יש פה אחלה אווירה. אצלנו בפנימיה יש פה קבוצה צרפתית, הם לומדים עכשיו עברית. איזה קבוצה ציונית, עלי לגרסון כי באנו. רוני, לירון, אהרון, יוסף, יורם, ג'ורדן. וואלה קורס עשה אצלנו. גדורון, ליר, רובן, מת גבריאל. וואלה קורס עשה אצלנו. צרפתים פה בבניין, תוריד את הגל הישן, מחזיק אותנו סם גולן. וואלה קורס עשה אצלנו. מסיבת סיום איזה מוזר. היי, כולם עצובים שזה נגמר. היי, מזין עדות בית זה עבר כל כך מהר, כל השמיניסטים כאן להישאר. אין ספק שנשמור איתכם על קשר, שיהיה לכם חיים מלאים באושר בעזרת השם. תחזרו לפה על מדים, גם הישראלים וגם הצרפתים. קבלו את לוויות, רינה, שרה, לאה, אמה, אווה, נעמי. וואלה ככה זה אצלנו. אנה, שיילי, לילי, שלי, לואיס. וואלה ככה זה אצלנו. אמונה ואלונה, אנושקה ובית סבא, ליסה סבק וליאל. כי וואלה ככה זה אצלנו.